לפני למשל שהבנת שאתה רוצה להיות כוכב בתור יובל המבולבל, רצית כבר להיות נגיד סוג שעודד מנשה בעצם? כן, אני זוכר שהשתחררתי מהצבא, אז המודל לחיקוי אז היה באמת עודד מנשה וטל מוסר וכל ערוץ הילדים, אז עדיין גם לא היה, פחות היה מורגש העניין של הכוכב של קטנטנים, אז היה כוכב של ילדים, וילדים אז זה היה גיל, אתה יודע, 8, 9. אתה כוכב של קטנטנים. אני מגדיר את עצמי, כן, שאני פונה יותר לגילאי 2, נגיד עד 7. למרות שיש גם 9, 10 ו-11 שכן מתחברים ל... גם ניסית להתקבל לערוץ הילדים, נכון? ניסיתי, כן, כן. אני זוכר שהשתחררתי ואמרתי, יו, אני רוצה להיות כוכב, לא יודעתי איפה מתחילים בכלל גם. אתה יודע, באתי מירושלים, שזה... אתה לא בעניינים, אתה לא... זה מין בועה כזאת. ואני זוכר ששמעתי על איזה אודישן, צריך לשלוח, אז שלחתי להם כזה עם תמונה כזה, עשיתי כזה פרצוף מצחיק, ושלחתי, ו... כן, לא הייתי... בן כמה היית אז? הייתי בן... בדיוק השתחררתי, הייתי בן 23. אפשר להגיד שאז בעצם נתן למבצע המתוכנן הזה שקוראים לו להפוך להיות יובל המבולבל? כן. זה התחיל מהשחרור. האמת שזה לא בדיוק, אני ידעתי שתמיד שאני רוצה להיות מפורסם, אבל לא ידעתי בדיוק מה... באיזה תחום, כי הייתה גם תקופה... זה נורא נוגע הלב שאתה אומר שרצית להיות מפורסם. למה רצית להיות מפורסם? מאותה סיבה שרציתי, שהייתי ליצן של הכיתה. אבל להיות מפורסם, רצית כדי להיות מפורסם או כדי להב... הדחף הפרסום הזה הוא יחסי. אז זהו, כי ראיתי בזה סוג של הצלחה. בפרסום? בפרסום, כן. אם אתה מפורסם, אתה מצליח. זה מה שחשבתי אז. היום דברים, הרבה דברים השתנו מאז, זה היה לפני 10 שנים. אתה יודע, וככל שאתה מתקדם, פתאום אתה מגלה שלפעמים הדרך היא לא פחות חשובה מהיעד שאתה מגיע אליו. משהו השתנה שם בדרך. היום נגיד אם אני עוד שנה, נגיד אני פחות מפורסם, אבל עדיין אני אוהב את מה שאני עושה, ואני ארגיש שליחות אפילו בלשמח 3 ילדים, במקום 30,000 ילדים, אז לא תהיה לי זה שום בעיה.